זהו, יוצאת לדרך ההתמודדות, הפועל תל אביב מיותר לציין באדום שלה, ביתר בצהוב שחור. ההרכב הזה יכול להיות לפני הרבה הרבה קבוצות אחרות בליגה בטבלת. ההרכב הזה יכול לקחת אליפות מביתר. הנה, ופה התמודדות. הנה עכשיו הזדמנות של הפועל תל אביב. אוי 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 אוי. איזו הזדמנות, עדי סבג מוצא את עצמו חופשי מול סגי שטראוס, אבל חוסר ניסיון, אין לי מילה אחרת לדבר הזה. רוסוביץ'י לוקח את הכדור הזה, שעולה, נוגע במשקוף. הוא ביתר ירושלים תצא מהר להתקפה, זהו טוטו תמוז, רומולו נמצא איתו, שולח את הכדור שלו עכשיו לעזריאל, זה צריך להיות, אין כאן נבדל, טוטו תמוז צריך לעשות את הראשון, יש כאן הכשלה. לא אחרון היה. אבל זה לא פנדל, הוא לא היה ביתר 16. בוא נראה שוב את המהלך הזה, טוטו תמוז עם הפריצה, גליל בן שענן יוצא לקראתו. יש כאן הכשלה ברורה, אני חושב שהוא היה האחרון, שלמה. אני רואה... הוא אנו מקבל את האדום, מה אתה רוצה? פועל תל אביב בעשרה שחקנים עכשיו. עם ההזדמנות הזו של ביתר ירושלים, הכדור הזה עולה ונכנס פנימה! זה הראשון של ביתר ירושלים, מילובן מירוסביץ', מן המקום, בנונשלנטיות, אפילו לא לוקח מרחק, תראה, יודע בדיוק איפה השוער עומד, מכוון מדויק, טליאס רק נכנס וכבר חוטף את הראשון, מירוסביץ' עם הבומבה, וזה 1-0 ביתר. אין מה לעשות. אתה יודע מה זה לשוער להיכנס במצב כזה לשער? ניצון עכשיו דרך רומולו, ניצון לביתה, זה מגיע לבן שושן, בן שושן לא מצליח לעשות מזה שער. איזה יופי של מהלך, זה המהלך היפה ביותר במשחק, תראה בנגיעה בכדור. את כל המהלך הזה אם אפשר לראות, זה בית ספר לכדורגל, ככה משחקים כדורגל. נגיעה, תראה מסירה, תגמור את זה, לך לאמצע, שמאלה, הוא הולך ימינה. זה מצב של כדורגל קלאסי, ככה משחקים כדורגל. חבל שזה רק פעם אחת במהלך כל המחצית. תראה עוד פעם ועוד פעם, אפשר לראות את זה וללמד עם זה, עם המהלך הזה כדורגל. להקפיץ את הכדור מעל השוער שהוא נשכב לו. ציון ראשון במחצית הזו, רומולו שם רוצה לקבל את הכדור הזה חזרה, אבל דואני שם מתערב טוב, זהו עידן טל, זה הניסיון הראשון שלו, הכדור הזה עולה לתוך הרחבה והנה זה 2-0. לזכותה של ביתר ירושלים, רומולו עושה את זה. איזה כדור רך, עידן טל. רק נכנס. מרים את הכדור באומנות, תראה איזה כדור. מה שנותר לו זה רק לשים את הרגל ולפקיע שער. החל מפתיחתה של המחצית הזו, שליטה מוחלטת של ביתר. טל יסודף את זה. זה 3-0 לביתר ירושלים. ברק יצחקי, עכשיו זו כבר התפרקות. בצד אחד, אתה יודע, הוא עשה הצלה יפה, ופה, אתה יודע, הוא הולך עם היד, הוא לא מצליח להגיע לכדור, יצחקי נוגח מעל הידיים של השוער, וזה כבר 3-0 בשלב כל כך מוקדם, זה כנראה הולך להתפרקות. ביתר ירושלים להתקפה, סלם שורק בשטחים, עם ברק יצחקי, זהו עזריאל, נכנס לתוך הרחבה, עדיפה אחת של טליאס! והנה ה-4-0. לא כוחה. רק יצחקי עושה את הרביעי. השני שלו בערב הזה, עזריאל עם הפריצה היפה, טליאס הרחקה. הוא עושה טעות פה, למה הוא מפה הולך להפקיע שער, תסתכל. תן את הפרצירה האחורנית. במקרה זה רק עם השוער שהוא עודד כדור ליצחקי, ופה אתה מבין, פה הוא חייב למצוא כדור מהזווית הזאת. הוא הולך מפה ליבות לשער. אלברז שם פשוט מפרפר שחקן אחרי שחקן. הנה עידן טל עכשיו יכול ליבות. טל לוקח את הביתה. גם זה נכנס. ביתר ירושלים מפרקת את הפועל תל אביב. 5-0. כל כדור שבועטים שחקני ביתר לכיוון השער הולך פנימה. ושוב נאמר, הפועל בעשרה שחקנים, וזה השוער השלישי. הכל טוב ויפה. אבל המאמן היה צריך לקחת את זה בחשבון שאם העסק הזה לא עובד, לפחות לעלות שניים, שלושה שחקנים
מהוותיקים, מהאנשים שיוכלו פה לשמור על השם ועל הכבוד של הקבוצה. לביא את השוער, הוא לא היה מקבל חלק מהשערים האלה. תמו להם 90 הדקות, השריקה עדיין לא מגיעה. המשורקית בפה. זהו, סיומו של המשחק, ביתר ירושלים מפרקת את הפועל תל אביב 5-0. לא תצוגת כדורגל ענקית של ביתר. כמו שאמרת שלמה, מהלך ראשון, אולי מהלך שני, ביתר לא מתקשה להשיג את החמישייה. הפועל תל אביב, מכבי תל אביב יצא אתמול מסכנין מעודדת, הפועל תל אביב. זה לא כוחות, זה לא היה כוחות מתחילת המשחק.